הלכתי קילומטרים, לא שאלתי למה. 36 חודשים נתתי להם שמה. בסדר עבר, אני לא עושה דרמה. רוצה לספר, כל העיר הזו נמה. אני חלמתי חלום, ואני מחפש את הפשר. שבו אני אמצע, ואף אחד לא אישי לי פשר. אני רוצה שבחה, אבל אין במים. ארום על הבמה. סיגרות אבו סקס פופים מי אני, מה אני, מה מה אני רוצה להיות נשת הילד וזרות כתוביות חותך את החיים מי יודע בפרי עשי עושה מבים שעולך ולמודד רציתי ציפורי בסוף תורף בשר הבטחתי להזכיר לבטר את שום דבר עזרתי איזה פוסקה לסדר את הפוסר מוצא אותו זה נשאר על הפוסר חבר שלנו לקשר גם בקשר ארבעים ומחיר שיקל פי שם ומאשים את הפקקים חולה חולה with a song.